שמשעמם. טוב, זהו, אני הפעלתי החלטה. אז גוף מחליק ללא חיכוך במהירות V0 במישור אופקי ומתחבר בנקודה A למסילה מעגלית שרדיוסה R. אז אחד, אני יודע שיש מהירות, איזושהי מהירות V0 שהיא לא ידועה, יש כאן מספרים, אז V0 לא ידועה. אני יודע שרדיוס שווה ל-1 מטר, ואני יודע שבנקודה D הנמצאת בגובה H שווה 1.7 מטר, היא מתנתקת, רגע, נקודה B הנמצאת בגובה 1.707 מטר, היא מתנתקת. דקה אחת, כן. מה? רדיוס, כן, רדיוס 1 מטר. זה רדיוס, הנה כתוב, זה רדיוס 1 מטר. מה עוד ידוע לנו? נקודה מתנתקת, הגוף מהמסילה וממשיך במועפו עד לפגיעה בנקודה, במישור אופקי בנקודה C. איזה יופי. טוב, אז מה אני יודע? אני יודע שהוא פוגע, אין לי מושג איך לסמן את זה. אני יודע, דלתא X שווה BC. רגע, מאיפה הוא מתנתק ב-B? מ-B ל-C, אני אסמן את זה ככה, לא יודע. וצריך למצוא את המהירות ההתחלתית, V0 שווה ל-0. מהירות של גוף בנקודה B, מהירות של גוף בנקודה B. איפה זה נקודה B? אני אתחיל מזה, אני חושב. ומרחק בין A ו-C. דלתא X, סימן שאלה. מתחילים. ניתוק. ניתוק זה נורמל שווה ל-0. תמיד, בכל מצב, אם גוף מתנתק, זה נורמל שווה ל-0. אז אני מצייר גוף בנקודה B. בנקודה B, נניח, אני מצייר כאן את הקובייה הנחמדה בנקודה B, ואני אומר, אם היא מתנתקת, אז נורמל שווה ל-0. אם נורמל שווה ל-0, אז הכוח היחיד שפועל עליו, זה כוח הכובד Mg כלפי מטה. מובן? וזאת עדיין תנועה מעגלית. ובתנועה מעגלית קיימת תאוצה רדיאלית שכיוונה כלפי מרכז המעגל. זה כיוון של תאוצה רדיאלית בנקודה B. לכן, אנחנו בוחרים מערכת צירים כך שכיוון חיובי של ציר ה-X יהיה בכיוון תאוצה. אז זה כיוון חיובי של ציר ה-X. וכרגע אני עובר לשקול הכוחות בציר X. בציר X שקול הכוחות בנקודה B, אנחנו בנקודה B, ייראה ככה. MG, איזה זווית אני אבחר? אני אבחר נניח זווית, טוב, זווית הזאת. זווית הזאת, אני אסמן אותה באיזשהו צבע אחר. הנה, זווית הזאת, אני קורא לה זווית אלפא. אז mg קוסינוס אלפא, mg קוסינוס אלפא שווה ל-mar. מובן? אוקיי. אז עכשיו אני רוצה למצוא מהירות, כדי למצוא מהירות התחלתית, המהירות התחלתית שהייתה פה, מהו קשר בין מהירות התחלתית ונקודה הזאת. איך אני יכול למצוא את זה? לפי אנרגיה. לפי אנרגיות, נכון. אז נקודה, יש לי CA ו-B. אני אקרא לנקודה הזאת O, נקודה 0, ואז בנקודה O. האנרגיה היחידה שיש לגוף זה אנרגיה קינטית, היא total שווה ל-MV0 בריבוע חלקי 2, ובנקודה B יש לי אנרגיה כוללת, היא שווה ל-MVB בריבוע חלקי 2, ועוד MGH. הכל טוב ויפה? מוכר, נכון? אנחנו מחפשים V0, אבל אני קודם כל רוצה למצוא את המהירות בנקודה B. או V0 או מהירות בנקודה B. כן.
אז כי אני לא יודע איך אפשר למצוא קודם כל את המהירות V0 ואחר כך מהירות בנקודה B. אולי כן, בינתיים אני לא רואה את זה. אז אני חוזר למשוואה ירוקה. מסה ומסה מצטמצמת, אני מקבל ש-G קוסינוס אלפא שווה ל-AR. או G קוסינוס אלפא, G קוסינוס אלפא שווה תאוצה רדיאלית, זה VB בריבוע חלקי R. בסדר? נקודה B זה נקודה הזאת, זה נקודה שבה הגוף מתנתק. נקודה O, הנה, אני סימנתי O כאן, נקודת ההתחלה. בסדר? טוב, אז אני חוזר לנקודה B. G קוסינוס אלפא שווה ל-VB בריבוע חלקי R. רדיוס נתון לי, G ידוע, נתון לי. כדי למצוא את VB, אני חייב לדעת קוסינוס אלפא. איך אפשר להגיע לקוסינוס אלפא? שאלה אליכם. פה כנראה נתקעתם, נכון? מה? הוא לא נתון לי, אני צריך למצוא אותו. הנה, שואלים מהי מהירות הגוף בעבורו בנקודה B. לכן אמרתי שקודם כל נמצא את ה-B. אז איך אפשר למצוא זווית אלפא? יש למישהו רעיון? לא. מישהו שניסה לפתור את זה, נתקעתם בזה? אוקיי. אז אני מסרטט, זה קוטר. פעמיים רדיוס. אני מסתכל על החלק הזה. זה רדיוס. וזה רדיוס. החלק הזה, אם אני מוריד ענך לפה, החלק הזה, אם זאת זווית אלפא, גם זאת זווית אלפא, כי זוויות מתחלפות. החלק הזה שאני סרטטתי הוא שווה ל-R קוסינוס אלפא. R פלוס R קוסינוס אלפא, נכון, H, הוא שווה ל-R פלוס R קוסינוס אלפא, נכון. מפה אני מקבל ש-R קוסינוס אלפא, R קוסינוס אלפא, הוא שווה ל-H מינוס R, ומפה נובע שקוסינוס אלפא הוא שווה ל-H מינוס R חלקי R. בסדר? גיאומטריה, או שלהסביר את זה שוב, תסתכלו. החלק הזה הוא שווה ל-R ועוד R קוסינוס אלפא. הנה, זה R, רגע, בואו נעשה ככה. זה R, זה R קוסינוס אלפא, ושניהם ביחד שווים ל-H. אז H שווה R ועוד R קוסינוס אלפא, מפה ביטאתי את קוסינוס אלפא. בסדר? אז אני חוזר לנוסחה ירוקה. G כפול, במקום קוסינוס אלפא, H מינוס R חלקי R, שווה ל-V בריבוע חלקי R. R ו-R מצטמצם, ו-VB בריבוע. מפה אני מקבל ש-VB VB שווה לשורש מ-GH מינוס R. מפה נובע ש-VB שווה ל-G שורש מ-10 בסוגריים גובה H 1.707 מינוס 1 שורש. זה אמור לצאת 2.65, בואו נראה, עומדן 0.7 כפול 10, לא יודע, מי שיכול לחשב? אוקיי, אז 2.65 מטר לשנייה. זה בסדר? כן. זה לסעיף א'. אנרגיות, זה לסעיף א', כאילו אני התחלתי מב' ואז אני מגיע לא'. עכשיו אני חוזר למה עשינו, מה? אנרגיה? לא הבנתי מה את שואלת.
תחזרי, אני לא שומע אותך. אוקיי. אי טוטל אנחנו עשינו לסעיף א'. כדי למצוא את... למה עשינו אנרגיה, נכון? לסעיף א', כדי למצוא מהירות התחלתית, v בנקודה O. עכשיו, כאשר אנחנו יודעים את המהירות בנקודה B, אנחנו מצאנו את המהירות בנקודה B, אז אני יכול להשתמש באנרגיה. עבודה של כוחות, הבנת? עבודה של כוחות לא משמרים, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. עבודה של כוחות לא משמרים, עבודה של כוחות לא משמרים, במקרה שלנו זה עבודה של כוח נורמל בלבד, ו-E שווה ל-0, כי כוח נורמל מאונח לכיוון התנועה. מפה נובע שאנרגיה כוללת בנקודה O שווה לאנרגיה כוללת בנקודה B. מה זה אנרגיה כוללת בנקודה O? דקה אני אסיים את המשוואה. mv0 בריבוע חלקי 2 שווה ל-mvb בריבוע חלקי 2 ועוד mgh. כן. אם יש חיכוך, כן, אם יש חיכוך, אז עבודה של כוחות לא משמרים לא שווה לאפס. בדרך כלל, בתנועה מעגלית, בדרך כלל, ב-99.9%, אם מדובר על תנועה מעגלית, אם זה על מסילה, אז הנורמל שווה לאפס, ואם זה על חוט, אז המתיחות, העבודה של נורמל שווה לאפס, והעבודה של מתיחות שווה לאפס. ואז בעצם את יכולה להשוות את האנרגיות. אם יש חיכוך, אנרגיה לא נשמרת ואת חייבת למצוא את העבודה של כוחות לא משמרים. אז מפה, מסה ומסה מצטמצמת, כופלים הכל ב-2, מקבלים דבר כזה, V0 בריבוע, זה מה שאנחנו צריכים למצוא, שווה V0 בריבוע, שווה ל-VB בריבוע ועוד 2GH, גם זאת המסה מצטמצמת. מפה נובע V0 שווה לשורש מי? VB אנחנו מצאנו, 2.65 בריבוע, זה לפני שורש, זה 17, לא, רגע, זה 7.07, נכון? VB בריבוע, זה 7.07, ועוד 2 כפול 10 וכפול 1.7. 0.7. מפה אנחנו מוצאים את המהירות ההתחלתית. V0 שווה. מישהו שיכול לחשב? יצא נכון, כלומר 6.41, 6.41 מטר לשנייה. ועכשיו אנחנו מגיעים לחלק שאתם כבר שכחתם מזמן, זאת זריקה משופעת. מה זה זריקה משופעת? אז אני אעתיק את זה אולי פעם נוספת, רגע, איפה השאלה הייתה, אני אעתיק רק את הסרטוט, ואנחנו בסעיף ג', אז בנקודה B זה מתנתק. ברגע שזה מתנתק, מהו כיוון של המהירות בנקודה הזאת? מהו כיוון של מהירות בתנועה מעגלית? לא, כיוון של מהירות בתנועה מעגלית, יש הגדרה חד משמעית, מה? משיקית, נכון. אז זה תמיד כיוון במשיק, כלומר, המהירות משהו בכיוון הזה. החלק העליון כאן הוא מיותר, אז כנראה ש... בהנחה שזה לא נתקע בחלק הזה, אם זאת מהירות, זאת מהירות בנקודה B, ואז במהירות הזאת אנחנו מקבלים זריקה משופעת. זאת אומרת שגוף אף בצורה כזאת, כאן הוא מתנתק מהמסילה, ואי שם פוגע בנקודה C. אני צריך למצוא את המרחק בין נקודה הזאת לנקודה C. זה הדלטה X שלי שאני צריך למצוא.
מנקודת הניתוק עד לנקודה C מרחק אופקי. שלום, זריקה משופעת. אני אעשה כאן לכיוון הפוך, אני לא מסוגל לכתוב את זה לכיוון הזה, אז ככה, יש לי מהירות התחלתית, יש מהירות התחלתית שאני יודע את הגודל שלה. זאת נקודה, זה VB. וזה פוגע כאן באיזושהי נקודה, זאת נקודה C. מה עוד אני יודע? אני יודע באיזה גובה מתנתק גוף מהמסילה, מאיזה גובה, זה גובה H שהוא גם נתון לנו. אז בעצם הדבר היחיד שחסר לי זאת הזווית ביחס ביחס למישור אופקי. אני צריך למצוא את הזווית הזאת. אלפא כבר הייתה לי, אז עכשיו זאת תהיה זווית בטא. למה שווה זווית בטא? מהו קשר בינה לבין אלפא? אני חוזר לפה. איפה סימנתי אלפא? אלפא סימנתי כזאת. זו שאלה עם מלא גיאומטריה. אז נניח שזה זה לפה, עכשיו זה לפה, אנחנו יודעים שהזווית הזאת היא זווית אלפא, נכון? עשינו, כן, זווית הזאת זווית אלפא, מה אנחנו יודעים עוד? אנחנו יודעים שהזווית הזאת היא 90 מעלות. איך אפשר למצוא זווית ביחס למישור אופקי? בואו ננסה את זה בנפרד, כאן. מישהו כבר רואה את הזווית? אני לא. זה אחד. זה אחד. כאן אני מגיע. שנייה. אני בכוונה רוצה קווים ישרים. מה זה מה? סרטוט בצד שמאל זה אותו דבר שאני הפכתי אותו, כי אני לא מסוגל לזרוק את זה מימין לשמאל. כאילו קשה לי לסרטט את זה. כן, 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 אני אראה את הכל אחר כך. קודם כל בואו ננסה למצוא את הזווית. ואז החלק הזה זאת המהירות Y, את מקוטעת. זאת המהירות שהיא במשיק. משהו כזה. אז אנחנו יודעים שזווית הזאת היא זווית אלפא. וזווית הזאת היא 90 מעלות. מה אני צריך למצוא? אני צריך למצוא זווית הזאת. זאת הבטא שאני מחפש, זאת הבטא שלי. את זה אני עדיין לא רואה את זה. אז בואו נראה, יכול להיות, אני גרוע בגיאומטריה. זאת אלפא, זאת זווית ישרה. כי זה אנך. החלק הזה זה אנכי למטה וזה אופקי. אז זווית הזאת 90, אז גם זווית הזאת 90. עכשיו, אם זווית הזאת 90, אז הזווית הזאת היא 90 מינוס אלפא, וזאת משלימה ל-90, כן, אז הזווית הזאת גם שווה לאלפא. אז הבטא הזאת היא שווה לאלפא. הנה, תסתכלי. הבטא, אם אני אצייר את זה כאן, זה אופק, והזווית הזאת היא גם זווית אלפא. בסדר? כן. בואו נעשה, כאן אני אמחק את כל הדברים האלה. זה רדיוס. בסדר? זה מרכז המעגל, זה נקודה O. O כבר הייתה לי. זו הנקודה הזאת. כאן נמצאת נקודה B שבה גוף מתנתק, וזאת המהירות V בנקודה B, שזה במשיק. בסדר? אוקיי, הלאה. זאת זריקה משופעת. אני רוצה למצוא מהי זווית של המהירות VB ביחס לאופק. זה אופק, אז אני רוצה למצוא את הזווית הזאת. זה מהירות של VB ביחס לאופק. איך אני מגיע לזה? זאת זווית אלפא, וזה קו אופקי, והרדיוס הוא אנכי. לכן הזווית הזאת היא 90 מעלות. אם זווית הזאת 90 מעלות, אז זאת לפי סכום זוויות במשולש 90 מינוס אלפא. אבל רדיוס
ומהירות שהיא משיקית, הם יוצרים ביניהם זווית 90 מעלות. אז אם זאת 90 מינוס אלפא, אז הזווית הזאת היא זווית אלפא. הזווית הזאת זאת זווית אלפא. שוב. בסדר? כן, על מה? על זוויות? כן, שנייה, אני אנסה להפוך את זה. רגע, אם יש לי כאן אפשרות להפוך את זה איכשהו. יש לי כאן רוטייט? כן, יש לי כאן רוטייט. שנייה. פליפ ורטיקל? לא. רוטייט. הנה. מאט? מגג של מעבדת פיזיקה מותר. הנה, תסתכלו. זה. הנה. השחור זאת המהירות VB, יצא לי בזווית אחרת. H זה גובה התחלתי שממנה גוף מתנתק. ואז המסלול זה נקודה שבה הוא פוגע בנקודה C. מובן מה זה מה? אוקיי. זריקה, את זוכרת מה זה זריקה משופעת? בזריקה משופעת, כשאנחנו פותרים תרגילים בזריקה משופעת, אנחנו צריכים לדעת מהירות ביחס לאופק. ואז מפרקים אותה למהירות התחלתית בציר X, מהירות התחלתית בציר Y וכן הלאה. אז אני חייב לדעת את הזווית אם זו זריקה משופעת. וזאת כן זריקה משופעת. אז כאן הוכחתי שהזווית הזאת ביחס לאופק היא שווה לאותו אלפא שמצאנו מהתחלה, שיש לנו את הגודל של אלפא. או לפחות דרך למצוא אותה. עדיין לא? לא, מה מפריע לך? שאת לא מוצאת את הזווית או את לא מבינה למה אני מחפש אותה? אוקיי, אז בכללי אני אמשיך שאני אסיים, אם לא אז אני אנסה להסביר את זה עוד פעם. אז זה המצב שלי כרגע. מהירות התחלתית. בזריקה משופעת גוף משתתף בשתי תנועות, תנועה בציר X ותנועה בציר Y. המרחק שאני צריך למצוא הוא דלתא X בציר X. למה שווה דלתא X? בציר X מהירות היא מהירות קבועה. לכן אני יכול להגיד שדלתא X, המרחק שאני מחפש, הוא שווה למהירות התחלתית בציר X כפול זמן. בציר X מהירות לא משתנה. לכן מרחק שווה למהירות כפול זמן. זה בסדר? אוקיי, כן, מה? עוד פעם, בציר אין תאוצה, בציר X אין כוחות, אין תאוצה. זריקה משופעת. הלאה. מה קורה בציר Y? בציר Y יש לי מהירות התחלתית ויש לי תאוצה. אז מה שאני עושה, אני מפרק את המהירות התחלתית לשני רכיבים. לרכיב Y זה יהיה VB בציר Y וזה יהיה VB בציר X. VB בציר X. כאן V0X זה בעצם VB בציר X. כי גוף מתנתק בנקודה B. ומהירות הזאת אנחנו יודעים. אז מה קורה בציר Y? בציר Y אני צריך למצוא בעצם זמן. למה? כי זמן תנועה בציר X הוא שווה לזמן תנועה בציר Y. איך תראה משוואה תנועה בציר Y? משוואה מקורית, משוואת מיקום זמן. X שווה X0 פלוס V0T פלוס AT בריבוע חלקי 2. במקרה שלנו, בציר Y, מהו גובה סופי שלנו? לא, זה התחלתי H. גובה סופי 0, נכון. אז גובה סופי 0, גובה התחלתי זה h, מהירות התחלתית בציר y, זה בציר y. מהירות התחלתית בציר y זה v0 סינוס אלפא כפול t,
זה V, B בציר Y. אם אני מוריד ענך, אם זווית הזאת זווית אלפא, אז גם זווית הזאת זווית אלפא, ניצב ממול שווה לסמקל סינוס ממול. מינוס, אם אני בוחר כיוון חיובי של הציר כלפי מנה, זה ה-Y וזה ה-X. מינוס G, T בריבוע חלקי 2. מפה אני יכול למצוא את הזמן, זמן בציר Y. זמן בציר Y הוא שווה לזמן בציר X, מציב את זה לפה ומקבל ממרחק. בואו נמצא את זה. מספרים. 0 שווה גובה 1.707 פלוס מהירות התחלתית, מצאנו מהירות התחלתית בציר Y זה 2.65 פלוס 2.65 כפול סינוס אלפא, סינוס אלפא היה לנו משהו, איפה, לא, מישהו שמצא זווית אלפא, בדיוק 45? מעולה. אז אם אלפא שווה ל-45, אז גם סינוס גם קוסינוס הם שווים. אז סינוס אלפא הוא שווה ל-0.71, 707, 0.707, מינוס, רגע, שכחתי משהו, שכחתי T כמובן, כפול T ומינוס 5T בריבוע. מפה משוואה ריבועית ואנחנו מחשבים את T. למי שיש מחשבון שידע לחשב משוואה ריבועית, בבקשה. אז A שווה למינוס 5, B שווה ל-2.65 כפול 0.71, ו-C שווה 1.707. מה, הכל 0.8? T שווה ל-0.8. אז מפה נובע ש-T שווה ל-0.8 שניות. ואז אני חוזר לציר X. דלתה X שאנחנו צריכים למצוא שווה ל... מה זה VBX? החלק הזה, VBX, זה V0, VB כפול קוסינוס אלפא. כפול T. דלתה X שווה, VB זה 2.65, סינוס אלפא וקוסינוס אלפא ל-45 מעלות הם שווים, אז זה כפול 0.71, וכפול T לפי החישוב שיצא 0.8. אז כאן דלתה X אמור להתקבל, כמו שיש לנו כאן בתשובות, 0.783. תחשבו בבקשה אם זאת התשובה. אחד נקודה ארבע תשע? לא, אז משהו לא בסדר. או שאת טעית או שאני טעיתי, אז אני אחשב. רגע, היה לי מחשבון באיזשהו מקום. יש מצב. אני... רגע, שנייה, 2.65 כפול 0.71. זה 1.8 וכפול 0.8, נכון, 1.5, שזה לא תואם. בואו נראה. בואו נקרא. אני צריך למצוא מרחק בין A ל-C. מה זה נקודה A? מה זה נקודה A? נקודה A זה תחילת המעגל? נכון, אוקיי, כן, כן. הוא נכנס למעגל אופקי, התחבר בנקודה A למסילה מעגלית. בסדר, כן, אז עדיין לא הכל עבוד. לכן, אנחנו מצאנו מרחק מנקודה B עד לנקודה C בציר X. אבל יש לי כאן עוד חלק, זה מה שאנחנו מצאנו, וזה שווה 1.7,
5.05 מטר. זה מה שיצא לי. אז כרגע אני צריך למצוא את החלק הזה. אם אני אמצא את החלק הזה, לא יודע איך אני אקרא לו, AB, ואחסיר אותו מדלתה X שלנו, אני אמור לקבל תשובה. איך אני יכול למצוא את החלק AB? החלק AB זה, רגע, זאת זווית אלפא, החלק הזה הוא שווה ל-R סינוס אלפא. מגיע ל-R סינוס אלפא. רגע, שנייה, תנו לי לבדוק קודם כל שאני לא טעיתי. R סינוס אלפא שווה ל-1, רדיוס שווה ל-1, כפול 0.71. מפה נובע, החלק ש... אני צודק? אוקיי, אז עכשיו אני יכול להסביר. אז מפה, רגע, המרחק AC הוא שווה ל-1.505, שזה היה מרחק BC, פחות 0.71, שזה מרחק AB, וזה 0.783, משהו כזה. כמה זה יצא? ההפרש? אוקיי, 782, בסדר. טוב. מאיזה שלב להסביר? כרגע אני יכול להסביר, לענות על כל השאלות. A, B, תסתכלו. אני מצאתי מרחק הדלתה X זה מנקודה הזאת עד לנקודה הזאת, נכון? הנקודה הזאת היא נמצאת מתחת לנקודה B. זה מתחת לנקודה B, B, B tag, לא יודע מה. ונקודה A היא נמצאת קצת יותר שמאלה, היא נמצאת פה, באיזשהו מקום כאן. אז מה אני אומר? המרחק, אם זאת נקודה A, המרחק AC, המרחק הזה, הוא שווה לדלתה X שאני מצאתי, פחות מרחק הזה שאני סימנתי אותו כ-AB. וזה AC. זה מובן? הרעיון, לא איך מצאתי את AB. איך הגעתי לזה? זה רק לך או עוד למישהו מסך תקוע? אוקיי, אז שוב, תסתכלי. המרחק AC זה מרחק שאני מצאתי, דלתה X. זה מרחק מנקודה שנמצאת מתחת לנקודה B עד לנקודת פגיעה בקרקע. זה מה שאני מצאתי, זה 1.505. בסדר? הנקודה הזאת היא נמצאת מתחת לנקודה B. ואנחנו צריכים למצוא לא מ-B ל-C, אלא מ-A ל-C. אז איך אני יכול למצוא מרחק מ-A ל-C? אם אני מצאתי את כל המרחק של המרחק אופקי של זרקה משופעת, שזה דלתה X, או BC, אם אני אחסיר ממנו את הקטע AB, אז אני אקבל בדיוק מרחק מ-A ל-C. מרחק הזה, זה מה שאני מחפש. בסדר? לא, אם לא, אני אסביר שוב. רגע, הבנת? את הרעיון, יופי. עכשיו תסתכלי על הסרטוט, אני עוד פעם מדביק את הסרטוט. איפה הוא? למה הוא קפץ לי לפה? ואסביר על הסרטוט הנקי. בסרטוט הנקי ככה. זאת נקודה A, הנקודה A היא נמצאת ממש מתחת למרכז המעגל, זאת נקודה A. ונקודה B היא נמצאת, הנקודה הזאת על הרצפה היא נמצאת מתחת לנקודה B.
אז אני צריך למצוא את המרחק הזה. זה אצלי AB. בסדר? איך אני יכול למצוא אותו? הדבר הזה זה רדיוס. זה רדיוס. הזווית הזאת היא זווית אלפא. לכן, החלק הזה, שהוא שווה ל-AB שאני מחפש, הוא שווה ל-R סינוס אלפא. אז אם קיבלנו שמרחק הזה מ-B tag ל-C, מ-B ל-C, הוא שווה ל-1.505, ו-R סינוס אלפא, שזה חלק הזה, שווה 0.71, אז החלק ששאלו אותנו, AC, הוא שווה ל-1.505 מינוס 0.71. וזאת התשובה. לחזור לחישוב זווית בהתחלה? לחזור על זה? כן. אז בואו נעשה עוד פעם. המרחק הזה הוא 2R. בסדר? המרחק הזה H, מה שכתוב, זה H. אז המרחק הזה הוא 2R מינוס H. הלאה. זה רדיוס. אם אני מוריד ענך, החלק הזה הוא שווה ל-R קוסינוס אלפא. R קוסינוס אלפא. בסדר? מה? איפה אלפא בהתחלה? סתם, פשוט קבעתי שזאת זווית אלפא. יכולתי לבחור גם זווית אחרת. אני עבדתי עם אלפא הזאת, לכן זה R קוסינוס אלפא. בסעיף הראשון, לפחות השתמשתי באלפא הזאת. אם זה R קוסינוס אלפא וזה R, אז R ועוד R קוסינוס אלפא שווה ל-H. R ועוד R קוסינוס אלפא ביחד זה שווה ל-H. בסדר? זהו, מפה אנחנו מבודדים את הזווית אלפא.